בירושלים הבירה גדל בחור בן חיים, במקום ללמוד ולהשכיר רכב על אופניים, וכשקיבל את הרישיון נהיה מכור לרכב, בסנוקר הוא בילה המון כמעט כל ערב. אז עוד לא ידעו את הצפוי, שלתמר הוא יהיה נשוי. אז עוד לא ידעו את הצפוי, שלתמר הוא יהיה נשוי. בשילה הרחוקה גדלה ילדה נחמדת, בימים עם חברות ובלילות לומדת, מנגנת ויוצרת בין השיעורים, אך לא מוותרת על קרחת מוות נעורים. באותם ימים יש לו שיער שאחריה ליאור יחזר. באותם ימים יש לו שיער שאחריה ליאור יחזר. כשסיים את הצבא רצה לראות עולם, אבל במקום טיול עשה מסאז'ים לכולם. לפרנסתו באחרים הוא מטפל, ובשעות הפנאי בחדר כושר מתעמל. בטוב נכנסת לסיפור על מנעה בוגרת כל סיפור, ובקרן אור יתחיל דיבור על אהבה במר מזרחי וברגור. העלמה על חסותה אין הרבה כמוה, שומעת רק תביט ואוכלת רק קינוע. אומנית בנשמה אוהבת לעזור, ולכן טבעי שהיא בקרן אור. ליאור ותמר הם יודעים, אך בקרוב תהיו יותר מידידים. ליאור ותמר הם יודעים, אך בקרוב תהיו יותר מידידים. יום אחד בקרן אור החליט ליאור שדי, אני רוצה להיות איתה עוד רגע לחיי. ארגן קצת על השלטים וגם קנה טבעת, אך בלי המשקפיים לא יכלה תמר לדעת. אבל הכל נגמר בהצלחה, ובין השניים האהבה פרחה. והיום מוקמת משפחה וכולנו מלאים שמחה. ולכן היום מאחלים שבמהרה תביאו עוללים, שאהבה תפרח עד השמיים וזה